מצוין. צהריים טובים לכם, מאצטדיון המושבה, שלושה שבועות, היינו בפגרה, פגרת נבחרת, פגרת שזרוע, ואכן גם מאצטדיון המושבה, האצטדיון שמכיל הכי הרבה משחקים בעונה, גם הוא עבר שזרוע, דשא היום ירוק, בוהק, ואנחנו עם פתיחת המחזור ה-13, כאשר המוליכה, מכבי פתח תקווה, בדרכה בטוחה לליגת העל, מארחת את אחי נצרת, מכבי פתח תקווה תשחק בכחול, ואחי נצרת, בלבן. זהו משחק קצוות ממש. מכבי פתח תקווה, כמו שאמרנו, מקום ראשון, 30 נקודות, 9 ניצחונות ושלושה הפסדים, שלוש תוצאות תיקו, ללא אף הפסד. לעומת זאת, אחי נצרת, שימו לב, כבר עם 7 הפסדים, עם מקום 13, 9 נקודות, רק הפרש שערים קצת יותר טוב, מונע מהקבוצה הזאת להיות מתחת לקו האדום. בואו נהיה עם ההרכבים של שתי הקבוצות. הנה המשחק יצא לדרך, השופט הוא דקל צינו, מכבי פתח תקווה בכחול, היא זו שפתחה, ותוכלו לראות אותה מימין לשמאל של המרקע. מכבי פתח תקווה בשער יוסי גינצבורג, שחקני ההגנה תומר לוי, עומר דנינו, דניאל פלשר ודודי טוויטו, בקישור אלי בבייב, גיא חדידה וערד בר, ובהתקפה לידור כהן, אבנדרו ברנדאו ודור חוגי. יש לנו כבר כדור חופשי לזכותה של מכבי פתח תקווה, נהיה עם ההרכב של אחי נצרת עם רם שטראוס בשער. שחקני ההגנה, יד חוטבה, טרק בושנק, ממדו ווגה וניף שראל. בקישור ספואן חילו, אדם עזם ויובל שבתאי. ובהתקפה אלי חטיב, אלון בוזורגי ונואב בזיה. הנה הכדור כבר לתוך הרחבה. הרחקה אחת של שחקני אחי נצרת, עדיין ההתקפה היא של מכבי פתח תקווה, הניסיון שם, הכדור בגובה, זה מסוכן לזכות מכבי פתח תקווה בהתקפה הזאת, בואו נראה מה יצא מזה, בסופו של דבר יוצא השוער רם שטראוס וקולט את הכדור. אם אני מסתכל על ההרכב של מכבי פתח תקווה וגם על הספסל שלה, יש לה על הספסל שחקנים שיכולים לשחק בכל קבוצה, בטח בליגה הלאומית, זה הסגל המצוין של המאמן גיא לוזון. אם ניקח למשל את חלוץ הנבחרת הצעירה טי ברי, בו שהוא על הספסל היום, ושחקני ההגנה כמו עידן עדני ודניאל בוסי, והקשר עידו דוידוב, שחקנים נהדרים, שיהיו גם בסגל הקבוצה בעונה הבאה בליגת העל, היום הם על הספסל, זה רק מראה על סגל יוצא מן הכלל של המאמן גיא לוזון כאן במכבי פתח תקווה. בוא נהיה עם ההתקפה הזאת של לידור כהן, מספר 10, הנה הוא מכניס כדור עכשיו לטוויטו, הזדמנות טובה, בסופו של דבר קרן. ניסיון של כדור הרוחב של דודי טוויטו מספר 14, בסופו של דבר קרן לזכותה של מכבי פתח תקווה מצד שמאל, כאשר אנחנו סוגרים כמעט שתי דקות של כדורגל, כמובן כל השתי דקות בשליטה של מכבי פתח תקווה. הנה לידור כהן עם כדור הקרן, 5 כחולים ברחבה בסך הכל, מסירה לטוויטו, מחזיר ללידור כהן. מה יעשה לידו? יש לו טוב אחד על אחד, מנסה, האם הכדור יצא? יש לנו קרן נוספת. תרגיל פעם לא צלח, ועכשיו לדעתי מכבי פתח תקווה תרים ללא שום כדור קצר. דודי טוויטו, המגן השמאלי, בועט כמעט את כל הכדורים החופשיים והקרנות של מכבי פתח תקווה. הפעם מצד שמאל, 5 שחקנים בתוך הרחבה של מכבי פתח תקווה, 2, 4, 6, 8 לבנים בתוך הרחבה. בואו נראה אם הכדור יגיע לאיזה ראש כחול, בואו נראה. אנחנו בתוך הדקה השלישית למשחק. שוב לידור כהן בא לקבל את הכדור, אבל מעדיף טוויטו להרים. בוא נראה, הנה הרמה שלו לתוך הרחבה, יציאה טובה של שטראוס, עדיין הכדור ברגלי מכבי פתח תקווה. חדידה מוסר לטוויטו ולא מקבל טוב את הכדור חזרה, וזה כדור מקו 5 המטרים לזכותה של אחי נצרת. אחי נצרת בתחילת העונה, דיברו עליה,
כאחת הקבוצות שיכולה להפתיע. טל בנין מונה למאמן, פוטר לאחר משחק אחד. גם האיש החזק במועדון, אחמד חילו, כבר לא במועדון. במועדון הזה חייב להתחיל להתאושש ולצבור נקודות, שלא ימצא את עצמו בעונה הבאה בליגה א'. בוא נראה את ההזדמנות הזאת של אחי נצרת, אבל שוב לוקחת מכבי פתח תקווה עם הקפטן אלי בבייב. כדור חופשי לזכותו של בבייב. מספר 7, עם סרט הקפטן עליו. שופט דגל צינו מחזיר את הכדור אחורה, רוצה את הכדור החופשי מהמקום בו נפל בבייב. הדשא מלמעלה נראה טוב, ירוק, שיצאנו לפגרה, זה היה נראה רע מאוד. הנה עכשיו חוגי מנסה. אבל הבלם בושנק עוצר, ועכשיו לבלם השני זהו ממדו. המגן השמאלי ניף שראל, מוסר את הכדור ליובל שבתאי. שבתאי מנסה להריץ כדור קדימה לעברו של חלוץ אלון בוזורגי, לא מגיע. מכבי פתח תקווה תנסה לצאת קדימה, עכשיו מקבל לידור כהן, על קו האמצע. הנה לידור, מנסה לעלות כדור קדימה לחדידה, לא מגיע, מי שמגיע זה יובל שבתאי. חילו מאבד, וזה מסוכן כי דור חוגי חוטף. דור חוגי, דור חוגי בועט! עדיפה, ויש ממדו, ויש לנו גם כאן כדור חופשי, וגם עבירה הרגל של ברנדאו פוגעת בראשו. כרטיס אדום! כרטיס אדום בדקה החמישית למשחק. הפגיעה בראשו של ברנדאו בבלם ממדו. אוי, זאת פגיעה. ועדיין ממדו על הרצפה, שוכב. הנה אנחנו רואים את ההילוך החוזר, עבירה קשה מאוד של ברנדאו. כרטיס אדום צודק לחלוטין, עם הפקקים לראשו של ממדו. המכבי פתח תקווה אחרי 5 דקות של כדורגל תשחק עם 10 שחקנים, אבל אנחנו קודם כל לפני האדום ולפני הכל דורשים את שלומו של ממדו הבלם. אוי, זאת פגיעה עם הפקקים לתוך הפנים, זה מסוכן מאוד. אנחנו מאוד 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 מקווים שממדו ווגה הבלם הזר של מכבי אחי נצרת פשוט יצליח לעמוד על הרגליים אחרי הפגיעה הזאת. אני רוצה להזכיר לכם, כרטיס אדום בדיוק בדקה החמישית למשחק, וכנראה לפי הסימון, כן, הנה אנחנו רואים את הסימון של שחקני אחי נצרת, שהשחקן לא יכול להמשיך. המאמן ויסם חלילה כבר מחמם שחקן, הוא מחכה עוד דקה לראות האם הבלם שלו ממדו ווגה, שנפגע בצורה קשה בראשו או בפניו, יוכל להמשיך לשחק. בינתיים הוא כבר שוכב דקה שלמה על הקרקע, מקבל את הטיפול מהצוות הרפואי. אנחנו רואים את ההסבר עכשיו של גיא לוזון לשחקנים שנשארו על המגרש, כי גיא לוזון יצטרך להישאר עם 10 שחקנים אחרי 5 דקות של כדורגל. זה מדהים. רגע דרמטי כאן באצטדיון המושבה. ברנדאו, הנה אנחנו רואים את הירידה שלו, הוא מאוכזב מאוד, אבל הפגיעה חביבי הייתה קשה מאוד, ולא היה ספק בך שמגיע לך כרטיס אדום. אין... הנה השחקן, לא מאמין, יורד לחדר הלבשה, אסור לו להישאר במגרש, הוא הולך למקלחת מאוד מאוד מוקדמת. הנה שוב הפגיעה, אוי, זאת פגיעה קשה, זאת פגיעה קשה. דקל צינו השופט, אין מילים, היה קרוב, ראה את העבירה הכי קרוב מכולם, כרטיס אדום לברנדאו. טוב, עכשיו אנחנו רואים את הצוות של מדה גם נכנס למגרש. אנחנו מאוד מקווים, בואו נראה את התמונה מקרוב, האם הוא חבוש בפניו, בראשו. הוא בקושי הולך רגיל. תראו איך הוא מסוחרר. הוא לא יכול ללכת על הרגליים, לכן גם צוות של מדה, אני רואה אותו כבר מתכונן, אולי לקחת אותו לבית חולים, אוי, רואים אותו. הוא מסוחרר לגמרי הבחור, לגמרי. הפגיעה לא הייתה פשוטה בפניו, ואוטוטו ייכנס מספר 24 של אחי נצרת, זהו ים אבדח. הנה ממדו, מתקשה מאוד לעמוד על הרגליים, ואני מציע שכמה שיותר מהר יקחו את הבחור. מקווה שכמה שיותר מהר יקחו את הבחור לבלינסון, מרחק 3 דקות מפה, ולא לקחת סיכונים מיותרים. נראה לי הבחור קצת מעולף או מסוחרר, אבל הנה החילוף בשורות
מחטי נצרם. הבלם, ים אבדח. 24, ים אבדח. שופט! התחדש המשחק אחרי 3.5 דקות של טיפול. מכבי פתח תקווה בעשרה שחקנים ל-85 דקות של כדורגל. וזה יהיה קשה. נראה מה, אם תצליח הקבוצה מהמקום הראשון להתגבר על החוסר שחקן. זה חוסר משמעותי מאוד. בטח שמדובר בכמעט משחק שלם ולא בדקות האחרונות של המשחק. כי ראינו קבוצות שמנצחות עם 10 שחקנים 11. במקרה הזה זה משחק כמעט כמעט שלם. והאלונקה של מדה עכשיו בדרכו למעמדו, החלמה מהירה, כמה שיותר מהר לבלינסון הקרוב אלינו, ובאמת שיהיה בריא הבחור. מכבי פתח תקווה בהתקפה עם טוויטו, שמאלה ללידור כהן. הנה לידור בתוך הרחבה, מנסה פעם אחת, חוטפים לו את הכדור, זהו תחוטבה, מגן ותיק, מנוסה, גם אחי נצרת, גם היה תקופה מסוימת בהפועל תל אביב, עובר אותו לידור כהן, מנסה להרים. עכשיו טוויטו מקבל, טוויטו לתוך הרחבה, הנה ההזדמנות שחוגי, הנה ההזדמנות, כן! 1-0 מכבי פתח תקווה, בדקה העשירית! פשוט לא יאמן הדבר הזה, שרק אמרנו עם 10 שחקנים, מכבי פתח תקווה עם גיא חדידה. בתוך הרחבה, התקפה יפהפייה, שימו לב לחוגי, הנה חדידה, רגל ימין לפינה הרחוקה, דקה עשירית. חדידה מעלה את מכבי פתח תקווה ל-1-0 עם 10 שחקנים. שער יפהפה, גם השער יפה, גם הבישול של חוקי שהיה עם הגב לשער, נותן אחורה לחדידה. עשרה שחקנים מובילים על 11. היו לנו כאן שני אירועים מדהימים בתוך 5 דקות. בדקה החמישית נזכיר לכם, כרטיס אדום לברנדאו על פגיעה חמורה מאוד בבלם מעמדו ווגה, שעדיין מקבל טיפול מחוץ למגרש, על ידי גם העזרה הראשונה וגם על ידי אנשי מדה. 5 דקות אחר כך, בדקה העשירית, מכבי פתח תקווה עם 10 שחקנים, חדידה מעלה ל-1-0. בואו נהיה עכשיו עם ההתקפה של אחי נצרת, לא מצליח להגיע. עד הזם, שבתאי, מוסר לחוטבה. לידור כהן חוטף, אין עבירה. חוגי נשלח קדימה, מול שני שחקנים, מה יעשה חוגי? הנה פותח לו בצד ימין חדידה. חוגי, חוגי חותר לתור הרחבה! חוגי לא! אין פנדל, אין פנדל, ראינו מעמדת השידור, הכדור על הרגל. חוגי היה צריך למהר עם הביתה, השתעה טיפה, ושחקן של אחי נצרת גלש לרגליו והוציא שער בטוח. מכבי פתח תקווה הייתה יכולה לעלות בתוך דקה וחצי ל-2-0, אבל חוגי קצת השתעה. ועכשיו אנחנו רואים את השופט דקל צינו, יש לו מה להגיד למאמן גיא לוזון. בפעם הבאה אתה מקבל אדום, עכשיו גיא לוזון מקבל צהוב. שמענו את השפתה, ראינו את השפתיים, בפעם הבאה אתה מקבל אדום, עכשיו יש לו כרטיס צהוב לגיא לוזון, עכשיו גיא לוזון צריך מאוד מאוד להיזהר ב-80 הדקות האלה גם לא להיות מורחק. נזכיר, ברנדאו כבר בחוץ בכרטיס אדום. הנה התקפה עכשיו של מכבי פתח תקווה, היא מוליכה 1-0 משער של גיא חדידה, בדקה העשירית. הנה החטיפה, הנה ההזדמנות של מכבי פתח תקווה ל-2-0, הנה כדור הרוחב, הרחקה של חוטבה. כדור לעברו של לידור כהן, מכבי פתח תקווה ב-10 שחקנים, בינתיים עושה בית ספר למכבי אחי נצרת עם 11 שחקנים. הם לא ירדו להגנה, הם פתחו 4-3-3, 4 שחקני הגנה, 3 שחקני קישור ו3 בהתקפה. עכשיו תראו את התמונה מלמעלה, 4 שחקני הגנה, 2 שחקני קישור ו3 בהתקפה. זה נראה טוב מאוד, גיא לוזון לא מפחד, זה נראה טוב מאוד. צ'פטאי עכשיו מריץ קדימה, לא מגיע אל הכדור בוזורגי. עוד ניסיון שם של תומר לוי, הרחקה של בר ארד. מגיע עד הבלם שנכנס עכשיו ים אבדח, במקומו של ממדו. אנחנו עדיין מוטרדים מממדו ששוכב שם יותר מדי זמן. פשוט לא מובן לנו למה לא פשוט לוקחים אותו על האלונקה, מעלים אותו על האמולנס ולוקחים אותו לבלינסון. פשוט לא מובן העניין הזה. אולי מחכים לאמבולנס נוסף, כי החוק אומר שאם אמבולנס לוקח שחקן לבית החולים חייב לבוא אמבולנס מחליף.
זאת כנראה הסיבה שהוא לא כבר מפונה. עכשיו בוזורגי באחי נצרת, מספר 11, מנסה קדימה, יש עבירה לזכותה של אחי נצרת. מאז ההרחקה של דקל צינו שהרחיק את החלוץ של מכבי פתח תקווה, ברנדאו, כל שריקה מתקבלת בעצבים נוראים על ידי אנשי מכבי פתח תקווה, וככה יהיה להם קשה מאוד להעביר את המשחק על כל שריקה אם הם יתעצבנו. כדור חופשי לאחי נצרת, אלי חטיב ייקח את הכדור, המרחק גדול, אין סיכוי שמשם הוא יבט לשער, להערכתי זה 40 מטרים מהשער. בואו נראה את אלי חטיב, הקפטן של אחי נצרת, מספר 23 בלבן. הנה חטיב יצא לכדור עכשיו. הנה הוא מעלה את הכדור עמוק עמוק עמוק, אף שחקן לא מגיע, מי שקולט את הכדור זה גינסבורג, השוער של מכבי פתח תקווה. בדיוק 14 דקות מן הפתיחה, כרטיס אדום בדקה החמישית למכבי פתח תקווה, שער למכבי פתח תקווה בדקה העשירית על ידי גיא חדידה. גינסבורג בועט לעברו של חוגי, אבדח נוגח פעם אחת, שבתאי גולש לכדור, מסוכן מאוד, פלשר ימינה לתומר לוי, עומר דנינו, בר ארד, שוב דנינו, בבייב, מסירה כפולה, משאיר את הכדור לדור כהן, מקבל עכשיו את הכדור, ימינה מנסה לתומר לוי, הכדור מגיע, תומר לוי המגן שכל הזמן תוקף, הנה הוא מכניס את הכדור לדור כהן, אבל רגל מצוינת שמה של שראל. חילו ימינה לחוטבה, בא לקבל את הכדור, אלי חטיב. שריקות בוז לאלי חטיב. זכר לאותו משחק מפורסם ב-31 במרס 2012. המכות הנוראיות שהיו פה בין שני המועדונים. הנה בזורגי בתוך הרחבה. ובסופו של דבר כדור חוץ לזכותה של אחי נצרת. קרן לאחי נצרת, הקרן הראשונה במשחק. אלי חטיב רץ שמאלה לקחת את הכדור. לידור! 11! אנחנו כל הזמן במבט שמאלה לראות מצבו של ממדו, שחקנה הזר של אחי נצרת, עדיין על האלונקה, עדיין לא פונה. אלי חטיב. הנה כדור הקרן שלו עולה, הרחקה אחת. את הזם שם מסתבך, כדור חוץ לזכותה של אחי נצרת. חוטבה, מגן הימני, ייקח את הכדור. טוב מאוד לחוטבה. חוטבה צריך להעלות את הכדור, אבל הכדור שלו לא מדויק, יוצא החוצה. חוץ למכבי פתח תקווה. עוד מעט אנחנו סוגרים 17 דקות כאן במושבה. 1-0 למכבי פתח תקווה משער של חדידה בדקה העשירית. של תומר לוי, ים אבדח מקבל כדור חופשי, אבל למה שני בושנק מוציא קדימה את חוטבה, שבתאי שמאלה, שראל, כדור לתוך הרחבה, בוזורגי לא מגיע, מי שמגיע זה פלשר, אחד הבלמים של מכבי פתח תקווה, לידור כהן יוצא קדימה, יופי של שליטה בכדור, אבל עד שמגיע חוטבה, הכדור עכשיו אצל עייד עזם. אבדח שמאלה לסראל. בזיה בא לקבל כדור, מספר 99 לא מקבל. כדור ארוך ימינה, עוצר את הכדור אלי חטיב. הנה שריקות הבוז לאלי חטיב,
לא יסלחו לו פה על מה שהיה פה לפני 8 שנים. הנה עכשיו חוטבה. ניסיון מסירה כפולה עם שבתאי, ויש לנו עבירה בכרטיס צהוב לפלשר הבלם של מכבי פתח תקווה בכניסה ברגלו של יובל שבתאי. בבם! בבם! הלו! על ה-14! 14! בבם! 14! לידור! לידור! ואת כדור החופשי של אלי חטיב. היי! דודי! אנחנו בדקה 19 למשחק. שלו עולה, נגיחה אחת, כדור מגיע שוב לאלי חטיב, עוצר את הכדור. אין שום דבר, שניים מול שניים, זה יכול להיות ה-2-0 של מכבי פתח תקווה. חוגי הולך קדימה, עדיין חוגי יותר מדי. מטומטם! בזיע עם הכדור, להכין נצרת. ספואן חילו, טוב ימינה לבו של חוטבה. בזיה משאיר את הכדור לסראל, התקפה מסוכנת מצד שמאל, לזכותה של אחי נצרת, הנה כדור הרוחב בזורגי, לא, איזה עצירה ענקית! בעיטה מצוינת, אבל עצירה ענקית של יוסי גינזבורג לקח כאן שער 100% לבוזורגי. התקפה יפהפייה של אחי נצרת, אני רואה את בוזורגי תופס את הראש והוא צודק, כי הבעיטה שלו של חלוץ הייתה מצוינת, גינזבורג שם את היד ועוצר את הכדור, זה קרן לזכותה של אחי נצרת. הדקות האחרונות של אחי נצרת, נכנסנו לתוך הדקה 21 למשחק. הנה חטיב, כדור שלו יוצא לחוץ. כדור חוץ היא זכותה של מכבי פתח תקווה מקו 5 מטרים, גינזבורג השוער ייקח את הכדור. רק תזכורת קטנה למה שהיה לנו כאן, כמו שהזכרתי קודם, ב-31 במרס 2012, כמעט 8 שנים לאחור, משחק על הירידה בין מכבי פתח תקווה להפועל חיפה כאן במושבה בליגת העל. בסיום המשחק, מכות רצח בין השחקנים ואנשי מכבי פתח תקווה והפועל חיפה. אלי חטיב מקבל מכה בראשו, הוא מפונה לבית החולים. בסופה של אותה עונה מכבי פתח תקווה נענשה בצורה חמורה, בסופה בסיום אותה עונה מכבי פתח תקווה ירדה ליגה, ולכן כבר 8 שנים לא זוכרים את המקרה הארור הזה מבחינת הכדורגל הישראלי, על המכות הנוראיות שהיו פה. וכל פעם שאלי חטיב מגיע לפה הוא יודע שהוא מגיע למקום שהוא לא רצוי להיות פה. הנה הוא עם הכדור עכשיו, הקפטן של אחי נצרת. חטיב עם כדור הקרן, כדור טוב, הנה נגיחה, בוזורגי לא מצליח להתגבר, פעם שנייה בוזורגי יכול לראות את עצמו כובש שער, הפעם ברגע האחרון לוקחים לו את הכדור, חוגי יוצא קדימה, מוסר לא טוב. אבדח עם הכדור, מוסר לבושנק, ימינה אלי חטיב. שבתאי נבדל, יובל שבתאי היה במטר בנבדל. הכדור של אלי חטיב היה אמור להיות טוב בין שני שחקנים, אבל יובל שבתאי היה קצת קדימה, נבדל לטובת ההגנה של מכבי פתח תקווה. ביתרון 1-0, שער של גיא חדיד, השער יפה מאוד בדקה העשירית למשחק. נזכיר שוב, אבנדרו ברנדאו, החלוץ של מכבי פתח תקווה, הורחק בדקה החמישית למשחק אחרי פגיעה קשה בראשו של בלם אחי נצרת, ממדו ווגה. וממדו ווגה כבר, אנחנו מקווים, כי אנחנו לא רואים אותו פה על המגרש מקבל טיפול, אנחנו מקווים מאוד שכבר הוא בדרכו לבית החולים בלינסון. הנה הכדור עכשיו אצל הבלם בושנק, שמאל שראל, המגן השמאלי של אחי נצרת זהו ניף שראל. ספואן חילו, הנה טריק בושנק, ימינה מוסר את הכדור לחוטבה, חוטבה מכניס כדור,
חוטמן מכניס כדור, הנה הניסיון בעיטה שם, הכדור פוגע בתומר לוי, אין עבירת יד, עדיין בזיה, בזיה על תומר לוי, הנה הוא מוסר את הכדור עכשיו לחילו, ספרון חילו עם הכדור, גלישה מצוינת שם, והתקפה עכשיו של מכבי פתח תקווה. מתקשה לצאת עכשיו קדימה, עם 10 שחקנים, לכן היא מאוד מתקשה עד שהיא מעבירה את החלק של ההגנה להתקפה. אבל יש לה את לידור כהן, והנה לידור כהן מוסר עכשיו לטוויטו מגן השמאלי, אין נבדל. הנה הכדור רוחב, לא! הזדמנות פנטסטית לחוגי לנעוץ את הכדור ברשת, אבל הכדור עובר אותו עדיין במגרש אצל בזיה. התקפה יפה מאוד של מכבי פתח תקווה שיכולה הייתה להסתיים בשער של חוגי, חוגי איחר בעשירית השנייה והכדור עובר החוצה. דנינו, קדימה, בבייב, בר ערד, טוב מאוד ללידור כהן, הנה לידור 20 מטרים מן השער! לא מספיק טוב, ורם שטראוס, השוער של אחי נצרת, יורד וקולט את הכדור בקלות. עד עזם, משאיר לאלי חטיב, הנה עזם, מקבל חזרה. האם יש עבירה? אין עבירה. בר ערד, לא מספיק טוב, חוט בחוטף, מוסר לאלי חטיב. המשחק עכשיו מצד לצד. טוויטו חוטף, לידור כהן. יש לו רק שני שחקנים קדימה. מתקשה מאוד, אבל חוזר אחורה. מתחיל את הכל מההתחלה עם הבלם עומר דנינו. אל הבלם השני פלשר. שוב פלשר מקבל את הכדור. דנינו. עוד פעם! מבלם לבלם. דניאל פלשר עכשיו מחזיר שוב לדנינו. ככה אי אפשר להתקדם. עכשיו אולי בר ערד יתקדם. גם לא. דנינו. ימינה בבייב. יש לה את כל הזמן שבעולם, מכבי פתח תקווה, ביתרון, ועם 10 שחקנים, אם אחי נצרת לא ייצאו עליהם, הם לא ייגעו בכדור. עכשיו חוטבה, נוגח קדימה, עליה עד עזם. מאבד לבר ערד. רגליים ארוכות יש לבחור הצעיר הזה, הוא חוטף את הכדור. לידור כהן. שוב בר ערד. בבייב. תומר לוי מחכה בצד ימין, מקבל. תקווה, מניעת הכדור אבל רק מאחור, מתקשה מאוד לעבור קדימה, בזיה עם חוטף, בזיה מגיע לכדור, חוטף את הכדור, שחקן מסוכן מאוד בזיה בצד שמאל של ההתקפה של אחי נצרת. ניף שראל המגן השמאלי עכשיו מולו תומר לוי, מנסה להעביר ליובל שבתאי. טוויטו, לידור כהן, סיבוב נהדר על חוטבה, כדור מצוין לעברו של חוגי אבל עמוק מדי. אנחנו עכשיו ראינו את הניידת טיפול נמרץ שהגיעה, אמרנו לכם קודם לכן שאי אפשר לפנות שחקן עד שלא מגיע אמבולנס במקום, ועכשיו ראינו ניידת לטיפול נמרץ בצבע צהוב מגיעה לשערי האצטדיון. אנחנו כמובן נעדכן כל מה שנדע לגבי הבלם הפצוע ממדו ווגה שנפצע בצורה קשה בפניו או בראשו ונאלץ לעזוב את המגרש. בואו נראה את שראל עכשיו, ההתקפה של אחי נצרת. חוץ לאחי נצרת. ניף שראל מנסה להכניס כדור, בוזורגי לא מגיע, לידור כהן מגיע, מוסר את הכדור לטוויטו.
לא מדויקת, מכבי פתח תקווה היא בבעיה גדולה מאוד, עם חיסרון של שחקן, קשה לה, עכשיו מתחילים לראות שקשה לה. עייד עזם. בזיע בא לקבל את הכדור. לידו יובל שבתאי. שוב עייד עזם. צד ימין, אלי חטיב. הנה הכדור ימינה, לא מגיע עד הזעם. אנחנו רואים את האמבולנס טיפול נמרץ שהגיע להנה לפנות את השחקן ממדו ווגה. זהו גינסבורג, השוער של מכבי פתח תקווה, 29 דקות מאחורינו, כדור מעבר לכמה חצית המגרש, חוגי אל הכדור. הכדור מגיע בסופו של דבר לבבייב, בבייב נסה, אבל לא מצליח חדידה להקפיץ את הכדור לחוגי. שוב חטיפת כדור של מכבי פתח תקווה, וזהו חוגי, שוב חדידה, אבל הוא הולך לבד הפעם, הנה הוא מכניס את הכדור לחדידה עם רגל שמאל, לא! חדידה כובש השער בדקה העשירית, הפעם עם רגל שמאל, הטובה שלו, בעט חזק מצד לצד, אבל הכדור עובר ליד הקורה, וגיא לוזון לא מבין, הוא שואל את הספסל, גיא אתה גדול, הוא שואל איך זה לא גול, גיא לפעמים בעיטות לא נכנסות לשער, מה לעשות? כן, אנחנו 30 דקות של כדורגל, כמעט 30 דקות, עוד כמה שניות, אנחנו עדיין ב... 1-0 למכבי פתח תקווה, והנה הכדור מגיע לאלון בבוזורגי, אין עבירה, בוזורגי רוצה עבירה, אבל השופט דגל צינו אומר לו קום שום דבר. בר ערד, ימינה, תומר לוי. עדיין תומר לוי, הנה חוגי, וואה, רצה טוב לבר ערד, אבל רגל שם טובה. וזה חוץ למכבי פתח תקווה. תומר לוי עם כדור החוץ. חטיפה שמה של בזיע, שבתאי. והכדור יוצא לחוץ, חוץ לזכותה של מכבי אחי נצרת, של השוער רם שטראוס מקו 5 המטרים. אבי לוזון אף פעם לא מרוצה, אנחנו רגילים לזה. נגיחה של דנינו, שבתאי. בואו נראה אם מכבי פתח תקווה, מכבי הכי נצרת יכולה לעשות עכשיו משהו בהתקפה הזאת. בזיע מקבל. מוסר לשבתאי. נכנס לאמצע. מקבל, מנסה להוריד לבוזורגי, לא מספיק טוב. ספואן חילו. הנה עכשיו, אלי חטיב, מגיע עם רגל שמאל, החזקה שלו, אלי, אלי, הנה הוא מעלה את הכדור, הוא פוגע בלידור כהן. עדיין חטיב ינסה עכשיו אולי להעלות את הכדור, הנה הכדור שלו טוב, הכדור שלו טוב לבזיע, מנסה להוריד כדור לבוזורגי, ומכבי פתח תקווה יוצאת קדימה עכשיו עם לידור כהן, 2 מול 3, אם זה יהיה קשה, לא, יהיה לו קשה, כי כבר חטפו לו את הכדור. אבדח, מוסר שמאלה לסראל. משאיר לשבתאי. ימין הזה הוא יד חוטבה. שוב כל ההתקפות מתחילות עם אלי חטיב. לא מספיק טוב. בר ערד על הכדור עם בזיע. בזיע נוגח פעם אחת. וחוגי סוחט עבירה. החלוץ של מכבי פתח תקווה שירד לעזרת ההגנה, וזה גם כרטיס צהוב לעברו של ספואן חילו, מספר 20 של אחי נצרת. צהוב לכל קבוצה, פלשר ממכבי פתח תקווה, חילו מאחי נצרת, אבל המשמעות של המשחק, אדום למכבי פתח תקווה, לברנדאו בדקה החמישית, שער למכבי פתח תקווה של גיא חדידה בדקה העשירית, ואנחנו עדיין ב-1-0 לזכותה, לזכות הקבוצה הביתית המובילה, גאה מאוד, ללא שום הפסד, 9 ניצחונות ו3 תוצאות תיקו מתחילת העונה, מאזן של עולה לליגת העל, עולה בטוחה. גינסבורג יוצא משערו לקחת את הכדור החופשי.
נשאיר עכשיו את הכדור לדנינו. נו, תחליטו חבר'ה, בלם או שוער בועט? שוער. כדור לעברו של לידור כהן. נגיחה של לידור מגיעה לחוטבה. חוטבה מריץ עכשיו את בוזורגי. בוזורגי, אין עבירה, כדור חוץ. לא, כמובן, זה היה לידך, הכדור היה לטובת מכבי פתח תקווה, איך ראית? בכל מקרה חוץ למכבי אחי נצרת. עד עזם, שמאלה, שראל. הנה שראל מכניס את הכדור, האם יש לנו דחיפה שם? אין לנו דחיפה, בוזורגי נפל. אנחנו רואים את דקל צינו עכשיו מזהיר אותו. היי, אתם מוכנים לשבת? יותר מדי מדבר השופט, שופטים שמדברים הרבה עם השחקנים, זה לא טוב, זה לא טוב, זה חוסר ביטחון משווע, אתה צריך לשרוק והמשחק שירוץ. דיבורים זה לא טוב. כדור לזכות השוער של מכבי פתח תקווה זהו גינסבורג. הנה הכדור עולה את קו מחצית המגרש. בררד, נגיחה אחת. חדידה כובש השער שמאלה לידור כהן. לידור כהן לבררד, המסירה שלו לא מספיק טובה, אבל חדידה, כובש השער, משתלט, משאיר ללידור כהן. הכל בצד שמאל. בוא נראה את לידור, האם הוא יכול להיכנס לתוך הרחבה. ניסיון, אבל חטיפה יפה. לכדור חוץ לזכותה של אחי נצרת. מקווה של השופט דקל צינו יש אורך רוח, כי על כל שריקה שלו הוא מקבל פה צעקות מאנשי מכבי פתח תקווה, שלא רק יוציאו אותו מהכלים ונאבד את המשחק הזה, בינתיים הוא בסדר. שראל, ספואן חילו, בא לקבל עזם. עד עזם. עכשיו חוטבה בצד ימין, המגן הימני שכל הזמן תוקף, משאיר את הכדור לעד עזם. מכניס כדור לבו של בוזורגי, קשה לעבור את הבלמים של מכבי פתח תקווה, דני נוג נוגח לחוגי, חוגי, בבייב ימינה לתומר לוי, תומר לוי משתלט, משתלט ברגע האחרון, פחות מ-10 דקות למחצית, אבל תהיה לנו כאן תוספת זמן של 4-5 דקות בוודאות, כי זה זמן הפציעה של הבלם ממדו ווגה, בר ערד, עדיין בר, הנה מכניס כדור, אין נבדל. מי מצטרף לחוגי? חוגי בתוך הרחבה, חוגי, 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 ורגל שמה של מכבי אחי נצרת, והכדור לחוטבה. חוץ למכבי פתח תקווה. בר ערד, מספר 11, הילד הנהדר הזה של מכבי פתח תקווה. הנה עכשיו ימינה. תומר לוי המגן. תומר לוי בועט! יו! מעל 30 מטר, תומר לוי המגן הימני. בומבה ליד הקורה של השוער רם שטראוס. אם זה היה נכנס, זה שער שרואים רק בליגת האלופות שערים כאלה. איזו בומבה ליד החיבורים אפילו זה היה. שטראוס בועט קדימה לעברו של בוזורגי, דנינו מעליו, ועל הכדור מגיע לניף שראל, המגן של אחי נצרת. בזיה. מסתובב בזיה. ספואן חילו. חזק מדי. וגם ככה בוזורגי היה בנבדל, ואלי חטיב כל כך כועס שהכדור לא הגיע אליו. דניאל! אל תשחק על אופסייד, לך אחורה! יוסי גינסבורג מסמן לשחקנים שלו, הולך הוא קדימה. הוא לא רוצה למסור קרוב לרחבה, הנה זה מה שהוא עושה, הוא בועט את הכדור קדימה לעברו של לידור כהן, שיעלה עם חוטבה לראש, עוצר את הכדור ברגל. משתלט יפה, אחלה שחקן זה לידור כהן. הנה שמאלה מקבל את הכדור טוויטו. פותח לו בר ערד. אבל עדיין טוויטו לא מסר, והכדור
בוודאי שביצע עבירה אחרי שאיבד את הכדור, טוויטו. וגיא לוזון אומר, תן לו, תן לו, הוא צודק, הוא היה צריך לתת לו קודם, והוא לא היה מגיע למצב של עבירה. יובל שבתאי, לאחי נצרת, יוצא קדימה. עד עזם שמאלה, עם ניר שראל, מקיע, ניב שראל, בזיה, מוכשר מאוד בזיה, הנה הוא לוקח לרגל ימין, נכנס לאמצע, מי בא לקבל? עכשיו זהו, אלי חטיב. אלי חטיב מאבד, רוצה יותר מדי. גם לידור כהן מאבד לבזיה. יובל שבתאי מסתובב, מאבד גם הוא. מתקשה מאוד אחי נצרת. הנה הכדור לתור הרחבה, אם מגיע בוזורגי, לא! איזו הזדמנות! לא היה נבדל, הוא הקדים את השחקני ההגנה של מכבי פתח תקווה, גם הצליח לבעוט, והכדור ליד הקורה. הוא חלוץ מסוכן, הבחור הזה. תראו איך הוא מגיע בין שני שחקני ההגנה, שם את הרגל כמה מילימטרים מהקורה. אלון בוזורג יכול היה לתת פה שוויון. הנה שוב. הגיע טוב, אבל הרגל, אם הוא היה מכוון עם הפס, אולי זה היה הולך לשער. בסופו של דבר, הכדור ליד הקורה. חוץ למכבי אחי נצרת, חוטבה. פלשר נוגח לבושר חוגי. חוגי משאיר לגיא חדידה. גיא חדידה אז כובש השער של מכבי פתח תקווה מוכשל. כדור חופשי לזכותה של מכבי פתח תקווה, ממש ליד עיגול האמצע. קצת יותר מחמש דקות למחצית, אבל בוודאות תהיה לנו פה תוספת של 4-5 דקות על פציעה של הבלם ממדו ווגה, בלמה של אחי נצרת. בר ערד, ימינה לתומר לוי, מחזיר אחורה עד השוער גינסבורג. בועט חזק לכיוונו של חוגי, אבל הכדור מגיע בקלות לבלם אבדח. חוט באחורה לשוער שטראוס, וזהו הבלם אבדח, שמאלה לניף שראל. יובל שבתאי, בזיה, בזיה מכניס לבזורגי, לא מגיע הכדור, מגיע יד הזעם, חוטף לו דור חוגי. שלושה שחקנים של מכבי פתח תקווה יוצאים עכשיו. הנה לידור, ימינה טוב מאוד, אבל הכדור של חדידה עמוק מדי ולא מגיע לדור חוגי. ואחי נצרת ממהרת עם חוטבה, משאיר את הכדור לבלם בושנק. שוב מקבל את הכדור עזם, עד עזם, כדור טוב באמצע מחכה, אבל הכדור שלו לא טוב של בזיה, מגיע לבר ערד. גם בר ערד טועה, הנה מקבל שבתאי, זה יכול להיות מסוכן. בזיה שמאלה, שראל, הרבה שחקנים של מכבי אחי נצרת. כדור רוחב, לא מגיע, גם ההרחקה לא טובה. עדיין מכבי אחי נצרת בהתקפה, היא מסוכנת מאוד מכבי אחי נצרת. בואו נראה עכשיו ניסיון נוסף שלה. אלי חטיב, בזיה לא טוב, רצה צד לצד, אבל הכדור שם נעצר על ידי לידור כהן, וכל מתפרצת שמכבי פתח תקווה היא מסוכנת. מרגיע עם כל הניסיון שלו לידור כהן את המשחק. הוא יודע שהם עם 10 שחקנים, 10 זה פחות כושר גופני, ולכן צריך לשמור כל הזמן את הכדור ברגל. דנינו, לא מדויק. ניף שראל, המגן השמאלי של אחי נצרת, יוציא את הקבוצה להתקפה. עוד 3 דקות ותוספת זמן, זה מה שנשאר לאחי נצרת במחצית הזאת. שמאלה טוויטו, הידיעה שאנחנו מקבלים עכשיו מפתיעה בצורה בלתי רגילה. מאמן הפועל חדרה אורי גוטמן סיים את תפקידו בקבוצה על פי בקשתו. הפועל חדרה נענתה לבקשתו, מודה לו, מאחלת לו בהצלחה. ביום ראשון במשחק מול מכבי חיפה, מי שידריך את הקבוצה הוא רון קלר. צפו, צפו, השואה!
ידיעה מפתיעה ממש. ננסה לבדוק באמת למה ומדוע. כדור חופשי לזכותה של מכבי פתח תקווה. בוא נראה מה תעשה מכבי פתח תקווה עם הכדור החופשי הזה. ליד הכדור לידור כהן. האם זה לידור כהן לוקח את הביתה? 25 מטרים מן השער, לא בדיוק אמצע, קצת ימינה, גם חדידה שם, והנה חדידה מעל השער. עוד דקה למחצית, כמובן תהיה לנו תוספת, נראה את התוספת עוד דקה. בר ערד. שמאלה לידור כהן. שיר לדנינו. עדיין 1-0. תומר לוי. כדור טוב לחוגי. הנה חוגי לחדידה. מסתובב לרגל שמאל הטובה שלו. מעביר ללידור כהן. פותח לו טוויטו. איזה יופי. הנה טוויטו בתוך הרחבה. טוויטו כדור רוחב. לא. הוא בעד חזק, הוא בעד טוב, שגם אם יכול לפגוע בשחקן הגנה וייכנס לשער עצמי, אבל הפעם הכדור פגע בשחקן הגנה ויצא לקרן. קרן לזכותה של מכבי פתח תקווה. 4 דקות מעכשיו תוספת זמן. הנה לידור. לידור לוקח לרגל ימין, חוזר. עליו בוזורגי. עכשיו מוסר את הכדור לבבייב, בבייב יכול לבעוט. לא בועט, מוסר את הכדור קדימה, הרחקה אחת של שראל. חוץ למכבי אחי נצרת, אנחנו בתוך תוספת של 4 דקות תוספת זמן. כדור חופשי לאחי נצרת, דקה מאחורינו, עוד 3. אבדח, אלי חטיב, לא מסתכן, עושה את הכדור אחורה לשטראוס. שראל, מנסה להוריד כדור לבזיה. בכל מקרה היה נבדל. נבדל לטובת ההגנה של מכבי פתח תקווה. שוב כדור חוץ למכבי פתח תקווה. תומר לוי ייקח את הכדור. דקה וחצי לסיום התוספת. תוספת של 4 דקות הייתה לנו. הנה תומר לוי מוסר אותה ללידור כהן, ולידור יודע להחזיק הרבה זמן את הכדור ברגל, זה מה שהוא ירצה לעשות. כדור חוץ ליד דגל הקרן לזכותה של מכבי פתח תקווה. טרק מרוכז, טרק, נה!
מסיבות חוץ למכבי פתח תקווה, זה מה שהיא רוצה, להעביר את הזמן עד סיום המחצית. הניסיונות שם, זה מסוכן מאוד, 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 הנה, כמעט הגלישה של לידור כהן, חוגי, משאיר לטוויטו, טוויטו רגל שמאל, הניסיון טוב, הביתה לא מדויקת. פחות מדקה לתוספת הזמן של השופט דקל צינו, עדיין 1-0 למכבי פתח תקווה משער של גיא חדידה בדקה העשירית. מכבי פתח תקווה החל מהדקה החמישית בעשרה שחקנים בזמן שהורחק אבנדרו ברנדאו על פגיעה חמורה במעמדו. הנה השריקה האחרונה למחצית הראשונה, 1-0 מכבי פתח תקווה כאמור, גיא חדידה בדקה העשירית, מכבי פתח תקווה בעשרה שחקנים החל מהדקה החמישית, ברנדאו הורחק. זהו, אנחנו ממתינים למחצית השנייה, שוב היא תיפתח עם 11 של אחי נצרת מול 10 של מכבי פתח תקווה, אבל ה10 של מכבי פתח תקווה בהחלט חייבים לומר לא פחות טובה מאלה של ה11 של אחי נצרת. נלקח לבית החולים אחרי שנפגע בראשו, והבנו שהוא גם בשלב מסוים התעלף, נאחל לו את כל הטוב שבעולם, שיהיה בריא הכי חשוב, ואנחנו אוטוטו עם פתיחת המחצית השנייה. הכי נצרת היא זאת שתתקוף הפעם מימין לשמאל בתלבושת לבנה, כמו שאתם רואים, כחול מכבי פתח תקווה. מיד מיד נצא לדרך עם השופט דגל צינו, יועיל בטובו לשרוק את שריקת הפתיחה למחצית השנייה. הנה אנחנו יוצאים לדרך, מחצית שנייה, מכבי הכי נצרת פותחת את המשחק בפיגור 0-1, שער של גיא חדידה בדקה העשירית למשחק. זהו שראל, המגן השמאלי, מקבל את הכדור, כבר אחורה, מוסר. כדור קדימה לעברו של שבתאי, נגיחה טובה של דנינו, אבל הכדור מגיע לבושנה, קבלה מצד ימין, מוסר למגן הימני, זהו. טאבה, יד חוטבה. העד הזם. משאיר לאלי חטיב. מולה מקבל שראל, מגן השמאלי. שראל זגורי מחכה להזדמנות שלו, יש ספסל טוב למכבי פתח תקווה, לא בטוח שהוא יקבל את הדקות שלו היום, כי אנחנו רואים בינתיים שנשלחו להתחמם גם דודו וגם טייב אריבו, בכלל הוא חלוץ הפותח של הנבחרת הצעירה ושחקן מחליף בשורות מכבי פתח תקווה מהליגה השנייה, זה פשוט מדהים. כדור מקו 5 מטרים, גינסבורג השוער של מכבי פתח תקווה ייקח את הכדור. בצד ימין מנסה, מאבד את הכדור, הכדור יוצא לחוץ, חוץ לזכות ההגנה של מכבי פתח תקווה. האם מכבי פתח תקווה תצליח עם 10 שחקנים, עוד מחצית שלמה, לשמור על היתרון שלה, אולי להגדיל, או שמא מכבי אחי נצרת תפתיע אותנו ו... התחתית של הטבלה תצליח לקחת נקודות כאן במושבה ממכבי פתח תקווה. פעם אחרונה אומר לו צינו, יותר מדי זמן לוקח, צודק 100% השופט. אם כבר מעכשיו מכבי פתח תקווה מתחילה לבזבז זמן, אוי ואבוי לנו מה שהולך לקרות לנו פה. הנה עכשיו גינסבורג בועט את הכדור לעברו של לידור כהן, עוצר לידור, בועט קדימה עד השוער שטראוס, השוער של אחי נצרת. מקבל את הכדור שראל, המגן השמאלי בזיע לקבל, אבל הכדור לא מדויק, גם מכבי פתח תקווה לא מדויקת, כדור חוץ לזכותה של אחי נצרת. שראל
נוגח. יופי בבייב. פגיעת בבייב. ומי בבייב לחוץ. חוץ זה מכבי הכי ניצחה. שוב שראל, מגן השמאלי, ייקח את הכדור. חטיפה של יובל שבתאי. העד עזם. מה יעשה עזם? עוזר את הכדור לא מספיק חזק, אבל בכל זאת מגיע לאלי חטיב, ואלי חטיב מאבד. כשאלי חטיב מחזיק את הכדור ברגל, הוא מאבד אותו. הנה עכשיו לידור כהן לוקח אותו. לידור כהן הרבה יותר מהיר, עובר אותו בקלות, את אלי חטיב. הנה ההזדמנות של מכבי פתח תקווה, שוב לידור כהן בתוך הרחבה. הנה לידור, עדיין לידור כהן, והכדור יוצא. לא, מגיע לידיים של שטראוס. ניסה לעשות הכל לבד, לידור כהן, עבר יפה את אלי חטיב, אבל הסיומת לא הייתה טובה. הנה אלי חטיב עכשיו בשורות אחי נצרת. עזם. בושנק לבשר למגן השני, אבדח. שראל. לא מדויק לשבתאי, חטיפת כדור של מכבי פתח תקווה, וגם הם לא מדויקים, מגיע הכדור לבלם בושנק. אחורה לשוער שטראוס. אבדח שמאלה לשראל. עד עזם, משאיר לאלי חטיב. מה יעשה אלי? מעביר כדור ארוך. לא מספיק חזק. חדידה אחורה. פלשר. טוויטו. פלשר בועט קדימה. נגיחה אחת מגיעה לאלי חטיב. שמאלה לעברו של הבלם אבדח. זהו שראל. שראל מנסה, אבל רואים שהכדור חזק מדי ויוצא לחוץ. 5 דקות בתוך המחצית השנייה, עדיין 1-0 למכבי פתח תקווה. ניסיונות פה ושם של מכבי הכי נצרת, אבל למען האמת השוער יוסי גינצבורג לא נאלץ למתוח מי יודע מה את ידיו או רגליו בשביל לעצור כדור. כדור חזק של גינצבורג. תומר. כדור חופשי לתומר לוי, לזכותה של מכבי פתח שטראוס מוסר שמאלה לשראל. אבטח יוצא קדימה, משאיר לעד עזם. כדור טוב שמאלה, ימינה, לעברו של חוטבה. אלי חטיב. מנסה להכניס כדור. בר ערד. אחורה לפלשר, פלשר לדנינו. עכשיו בבייב בא לקבל את הכדור מהבלמים, הקפטן של מכבי פתח תקווה. עומר דנינו. לידור כהן מגיע אבל מאבד, לא מצליח להשתלט מחדש, בר ערד. פלשר מוסר טוב עכשיו לטוויטו, זו יכולה להיות התקפה של מכבי פתח תקווה, פותח שמאלה חוגי, עדיין טוויטו, מוכשל כדור חופשי וכרטיס צהוב לעד עזם. חדידה, גיא! עד עזם הצהוב השני של אחי נצרת, לפניו היה זה ספואן חילו, שניהם כרטיסים צהובים, שני הקשרים האחוריים של מכבי אחי נצרת.
נראה מה תעשה מכבי פתח תקווה עם הכדור החופשי הזה. אנחנו בתוך הדקה 54 למשחק. דודי! דודי טוויטו עם הכדור. הנה הכדור עולה, חוגי! בין כל ההגנה, מגיע ראשון, גם מצליח לשלוח את הרגל, גם מצליח להגיע, אבל הכדור לא חודר לשער. שטראוס עם הכדור. הכי נצרת, רחוק מאוד מהשער של מכבי פתח תקווה, ובכל זאת אלי חטיבה בעד לנה לקחת את הכדור הזה. שחקני מכבי פתח תקווה עומדים 20 מטר משערם. אין גם הרבה אופציות, רק ארבעה באמצע ליד רחבת השער. נראה מה חטיב יעשה עם זה. היינו מעלה את הכדור לכיוונו של שבתאי, אמרנו שזה רחוק מדי ויהיה קשה מאוד. שראל משתלט, האם הוא מוצר את הכדור? חוץ לזכותה של אחי נצרה. איבוד כדור של אחי נצרה, זהו בבית. חוגי. ייכנס מספר 9 בשורות אחי נצרת, שחקן התקפה. מיד נראה את מי הוא יחליף, בטח יהיה שחקן התקפה על חשבון שחקן התקפה. על הבקר מספר 9, אוטוטו ייכנס, מקבל תדרוך אחרון עכשיו מהמאמן. כדור חוץ למכבי פתח תקווה. חוגי. בזיה, כדור מקבל משבתא. האם בוזורגי יכול להגיע? מגיע וגם מוכשל. מגיע ועומר דנינו מקבל את הצהוב שלו. הבלם של מכבי פתח תקווה, בוזורגי הגיע ממש על קו האורך, נתן לעצמו קטנה ודנינו לא הייתה לו ברירה, הכשיל אותו. וזה כדור חופשי והתנועה של כל הלבנים קדימה לרחבה של מכבי פתח תקווה. הנה החילוף במכבי אחי נצרת, אמרנו על הבקר, מי שיוצא זה הקשר, עייד עזם. על הבקר. עייד עזם קשר בחוץ. על הבקר. שחקן התקפה בפנים. תכף נראה אם יהיה לנו שינוי פה בגישה של מאמן אחי נצרת. אולי התקפית יותר. בכל מקרה זה שחקן התקפה על הבקר. הנה הכדור החופשי של אלי חטיב. אנחנו בתוך הדקה 58. חטיב מעלה. כדור טוב! בזור בלי לא מגיע. חוטבה. חוטבה רגל שמאל בועט! נבדל. ראינו את הדגל נבדל. הזדמנות טובה לאחי נצרת, אבל שחקן של אחי נצרת היה עמוק מדי. וזה כדור קו 5 מטרים בזכותה של מכבי פתח תקווה. הזדמנות טובה.
מסירה לאל הבקר. עדי דקו בששר, מוסר אחורה לתומר לוי. תומר לוי קדימה. כדור מגיע לספון חילו, אחורה לבושנק. מחזיר לו אלי חטיב. אבדח. שמאלה לשבתאי. מה יעשה יובל שבתאי? שמאלה לשראל, חזרה לשבתאי, הכל בחלק המגרש של מכבי פתח תקווה, אבל הכי נצרת לא מצליחה להתקדם לכיוון הרחבה של מכבי פתח תקווה, לאזור המסוכן. עכשיו זהו בושנק, עושה את הכדור ימינה טוב לחוטבה, חוטבה עוצר. ספואן חילו, יובל שבתאי. עוברת עיגול האמצע, בוא נראה מה הוא יעשה, הנה מסירה אחת שלו לא מדויקת. הרחקה לכיוונו של חדידה, לא מגיע. אבדח מגיע, והכדור מגיע לעברו של שבתאי. הקשר של מכבי הכי נצרת, מוסר לשראל. שראל מנסה להכניס את הכדור, נגיחה של פלצ'ר. מגיעה לבקר שנכנס, נגיעה ראשונה שלו בכדור. ספואן חילו בועט! ניסיון טוב, אבל לא כל כך מספיק בשביל לכבוש שער. הישר לאמצע השער, לידיים של יוסי גינסבורג. מה יעשה חוגי? הוא לבד. הוא עובר! מה יעשה חוגי? בתוך הרחבה. הנה חוגי, מוסר את הכדור אחורה ללידור כהן. פעם שנייה שחוגי מפרגן, פעם הקודמת זה השער של חדידה, פעם הוא פרגן ללידור כהן. ואנחנו בדיוק בדקה ה-60 למשחק, עוד חצי שעה ותוספת זמן, לראות האם אחי נצרת יכולה להעמם כאן את מכבי פתח תקווה. נזכיר כל העת, מכבי פתח תקווה בעשרה שחקנים מהדקה החמישית למשחק. הנה לידור כהן. מנסה לחדור לתוך הרחבה. הנה הוא בועט! איזה בעיטה למשקוף! איך הוא סובב את הכדור מהצד שמאל של הרחבה. מסובב, לא חזק, אבל כל כך מדויק. לידור כהן בכדור פנטסטי. מילימטר למטה, זה שער אדיר לבחור הזה. תומר לוי. הנה שוב. איך הוא סובב את הכדור מהמקום, בלי מאמץ כמעט. והכדור לחיבורים, אבל הכדור יוצא משם מהמשקוף החוצה. הנה הכדור עכשיו ימינה לכיוונו של חדידה, לא יכול להגיע חדידה. כדור מקו 5 מטרים לזכותה של אחי נצרת. אוי, זו הייתה בעיטה מפתיעה, טובה, יפה, הכל, מה שתרצו. בסופו של דבר לא ברשת. ליאל אבדה, אחד השחקנים הצעירים והמבטיחים של מכבי פתח תקווה, עומד להיכנס. בינתיים מכבי הכי נצרת עם חוטבה. ספואן חילו. אלי חטיב. מה יעשה אלי? מוסר ליובל שבתאי. בוזורגי מנסה, לא טוב. בבייב. בבייב, צריך לראות שמאלה את לידור, זה מה שהוא עושה, זה מסוכן. אם יש מקום ללכת ללידור זה מסוכן, עדיין לידור כהן, הנה הוא מסובב שוב. הפעם פוגע בשחקן של אחי נצרת, חוזר אליו. שמאלה טוויטו. טוב מאוד טוויטו, הנה כדור לתור הרחבה, לא מגיע חוגי. שראל מגיע, עליו עם בבייב, בבייב מזנק. כדור חוץ לזכותה של אחי נצרת. שלנו! ממהר את אחי נצרת, לכן ליאל אבדה לא הצליח להיכנס עדיין. הנה עדיין שבתאי. הנה עוברת כמה חצית המגרש, הם 5 מול 4. 5 מול 4, זה יכול לצאת מזה משהו. מה יעשה יופר שבתאי? המסירה שלו לא טובה. הכל עניין של דיוק. בוזורגי. ימין עלי, אלי חטיב. מסדר לעצמו רגל שמאל. הנה אלי, מעלה את הכדור לתוך הרחבה. בוזורגי! כמעט. הוא מגיע לכדורים בוזורגי, אבל הוא לא מדייק, והכדור לא יצא עוד מהמגרש, הכדור עדיין במגרש, הרחקה של טוויטו. חוטבה. ספואן חילו. אלי חטיב. אבדח. שראל, המגן השמאלי מקבל. מי בא לקבל ממנו כדור? אבדח הבלם. שוב שראל. על הבקר, מאבד את הכדור. הנה הם מריצים קדימה את חוגי, אבל זה כנראה חזק מדי בשבילו, לא כנראה, זה חזק מדי. שטראוס לא נותן לכדור לצאת החוצה. עדיין ליאל אבדה, השחקן המצוין, המחליף של מכבי פתח תקווה, צעיר מוכשר. אין דברים כאלה.
מקווה שהוא יעשה דברים יפים היום, כי אנחנו אוהבים לראות אותו. הנה שמאל הכדור לעברו של שראל. תוך הרחבה, בקר, אבל זה כדור קרן לזכותה של אחי נצרה. אלוף הנה הקרן עולה, שוב יגיע לאלי חטיב, הוא שוב ירים את הכדור, אין ברירה, זה מה שהוא עושה. בקר נוגח, דנינו מרחיק לא טוב, כדור עדיין בשטח המגרש של מכבי פתח תקווה. עכשיו תומר לוי בועט את הכדור לחוץ, חוץ למכבי פתח תקווה, למכבי אחי נצרת, ייכנס ליאל הבדה במכבי פתח תקווה, הוא מחליף את כובש השער גיא חדידה. ליאל הבדה אפילו שחקן יותר התקפי מ... חדידה, כך שגיא לוזון לא חושש, מכניס שחקן התקפה, מוכשר מאוד. במקום כובש השער, גיא חדידה. אוטוטו גם ייכנס, אני רואה חלוץ של הנבחרת הצעירה, טי בריבו, גם הוא מגיע לספסל עכשיו. שבתאי, שראל, לא מספיק טוב. נוגח לכיוונו של ספואן חילו, כדור מגיע עד בושנק, הבלם. כדור עולה קדימה, בקר לא מגיע. בושנק, זה קדימה. קבל את הכדור, אלי חטיב, בא לקחת את כל הכדורים, אולי בניסיון שאחד הכדורים שלו יגיע לקרבת השער של מכבי פתח תקווה, בינתיים זה לא קורה. ספואן חילו, לחוטבה. חוטבה מעלה את הכדור לתוך הרחבה. בקלות מכבי פתח תקווה מחלצת, עד לידור כהן. לידור לחוגי. חוגי מכניס לליאל הבדה, האם ליאל יותר מהיר משראל? יש שם מירוץ על הכדור, שראל אבל הפעם מצליח להגיע ראשון, ומקבל את הכדור חזרה משטראוס. על הבקר, מנסה עם העקב, עדיין על הבקר. עובר את תומר לוי. הנה הוא הולך לאמצע, שמאלה לבזיה, בזיה מצליח להגיע. חילו, משאיר לאלי חטיב. אלי חטיב, אין הכשלה. בר הרד יוצא קדימה, אלי חטיב משתגע מזה, אבל אין מה לעשות, השופט קבע, הנה ליאל הבדה. עדיין ליאל, שמאלה ללידור כהן, יכול להיות מסוכן פה מאוד. תראו את טוויטו המגן השמאלי, איך פותח שמאלה. הנה לידור כהן בועט, הפעם לידיים. שטראוס בקלות, קודם זה היה יפה, זה היה ביתה למשקוף, הפעם זה היה לידיים, אלי חטיב. פלשר מגיע לפניו, עם הגוף, מוציא כדור חוץ, חוץ לאחי נצרת. טי בריבו ייכנס עכשיו. דור חוגי יוצא, חלוץ יוצא, חלוץ נכנס, טי בריבו. חלוץ הנבחרת הצעירה של ישראל, טי בריבו, נכנס רק בדקה ה-68, מחליף בקבוצה בליגה השנייה. וזה מדהים. אלי חטיב, עובר יפה בין הרגליים, את בר ערד, כדור חופשי למכבי אחי נצרת. אלה ההזדמנויות שמכבי אחי נצרת מחכה להם, עם כדור חופשי אחד טוב, כאשר כל כך הרבה שחקנים לבנים של אחי נצרת נכנסים לרחבה, רק שהכדור יתלבש למישהו על הראש. כי אלי חטיב יודע להרים. אנחנו בדקה ה-68. הנה אלי חטיב, משאיר לספואן חילו. ספואן, ספואן מעלה, הנה הנגיחה, אבל הידיים של גינסבורג. ליאל הבדה, לא מצליח להגיע, מי שמגיע זהו אבדח, מקדים את ליאל הבדה.
חטיפה של אלי חטיב. החוץ לטייב הריבון, הגיעה הראשונה שלו בכדור. הרחקה של אבדח לחוץ, חוץ. תומר! תומר! חוץ למכבי פתח תקווה, טוויטו ייקח את הכדור. בריבו, לידור כהן. שוב לידור כהן. פלשר מוסר את הכדור לטוויטו, עוצר את הכדור על קו האורך, טייב בריבו פותח לו. אחורה לבר הרד, 20 דקות לתוספת הזמן, עדיין 1-0 מכבי פתח תקווה. גינצבורג, דנינו, בר הרד, מנסה ימינה, לא מדויק, כדור חוץ לזכותה של אחי נצרת. האם מכבי אחי נצרת מסוגלת לייצר משהו אחד טוב ולהשוות את התוצאה, או שמא מכבי פתח תקווה במתפרצת קטלנית עושה 2-0 וגומרת את המשחק? נראה, יש להם 20 דקות. אבדה, דנינו, פלשר, יוצא קדימה הבלם של מכבי פתח תקווה, מנסה למסור לבריבו, לא מדויק, אחורה הבלם בושנק לשוער שטראוס, ימינה עכשיו, חוטבה, כל הזמן תוקף, המגן, יד חוטבה, הנה הכדור שלו, על הבקר, על הבקר, קרן. אם היו לומדים פה השחקנים בישראל שנייה אחת קודם לבעוט, הם היו בועטים הרבה יותר לשער. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ועד כבר, עד שמחליטים לבעוט, כמובן שהבלם יש לו זמן להסתדר ולהרחיק את הכדור לקרן. קרן למכבי אחי נצרת. נכנסנו לדקה 72, אלי חטיב בועט את כל הכדורים החופשיים והקרנות של אחי נצרת. נראה הפעם, 3, 5, 7 שחקנים של אחי ברחבה. הנה הכדור עולה, גינצבורג לידיים. עכשיו ההגנה דלילה, האם לידור כהן עושה ספרינט, יכול לעשות משהו? הנה לידור עובר אחד, ליאל אבדה בצד ימין, אבל עדיין לידור והכדור נלקח ממנו. זהו שראל, המגן השמאלי של אחי נצרת. שבתאי מחזיר לו. חילו, הקשר בא לקבל את הכדור, מוסר את הכדור לאלי חטיב. חוטבה, עוצר, לוקח לרגל שמאל, מוסר טוב, על הבקר. שוב זה חטיב, הכניס כדור לרחבה, שבתאי מוריד את הכדור לעברו של בוזונגי. שראל, מעלה, הנה הנגיחה לקורה! זו הייתה ההזדמנות הכי גדולה של אחי נצרת. על הבקר, אחרי הגבהה של שראל, שם את הראש, נוגח טוב, לקורה. ההזדמנות הפנטסטית, הטובה ביותר של מכבי אחי נצרת במשחק כולו, הגיע בדקה ה-73, המחליף על הבקר. הנה, בואו נראה עוד הפעם, השחקן הנמוך הזה, מגיע לכדור, נוגח טוב. הישר לקורה, הזדמנות פנטסטית לאחי נצרת, להשוות התוצאה ל1-1. אוטוטו דוידוב ייכנס במכבי פתח תקווה, עידו דוידוב, מספר 18. או שמא נראה את עדנני, הבלם, שגם הוא לבוש. נראה מי לא יכול לשחק. כדור ארוך של מכבי אחי נצרת, דנינו נוגח. בזי ירד שם עם תומר לוי.
תומר לוי בוא את הכדור טוב, כדור במגרש. תאי בריבו, מה יעשה? עדיין תאי. מכניס כדור טוב לי אל הבדה! לא! בתוך דקה שתי הזדמנויות, אחת בכל צד. על הבקר מצד אחד לקורה, ליאל הבדה בהזדמנות פנטסטית לעשות 2-0 ולגמור את המשחק, אבל הכדור שלו יוצא לחוץ. ומכבי הכי נצרת ניצלת כאן, מ-2-0 בטוח, הבדה מחמיץ. חוטבה, הולך לאמצע, עדיין חוטבה. הנה מוסר את הכדור עכשיו לאלי חטיב. לא מדויק אלי חטיב, כדור מקו 5 מטרים לגינסבורג, רבע שעה לתוספת הזמן, עוד שחקן שמכבי פתח תקווה, שוכב עם השריר. אנחנו רגילים לזה, קבוצה שביתרון, רוצה למשוך קצת הזמן, ושחקנים של השוכבים. שימו לב ששחקני הכי נצרת, בגלל שהלחץ עליהם, להשוות את התוצאה, אף אחד מהם לא שוכב, ככה זה בכדורגל. אולי יהיה לנו חילוף שדנינו לא יכול לשחק, ייכנס במקומו עדנני, הבלם. לכן גיא לוזון נשעת החילוף של דודו, שעמד כבר להיכנס. גינסבורג בועט, חזק מאוד לכיוונו של לידור כהן. לידור נוגח, לידור נוגח ללבבה, הבדה! כן! 2-0 בדקה 76! איך הוא נכנס מצוין למשחק ליאל הבדה! הפעם הכדור מהראש של לידור כהן קופץ לפניו, הבדה שם בומבה אל הרשת, מכבי פתח תקווה 2, אחי נצרת 0, דקה 76, ליאל הבדה. איזה שער יפה, איך הכדור יורד לפניו, הוא שם את הרגל. ליאל הבדה, הצעיר של מכבי פתח תקווה 2, אחי נצרת 0. ארבע עשרה דקות לתוספת הזמן, מכבי פתח תקווה, כנראה את המשחק הזה לא תשמוט. היו לנו דברים בכדורגל, רבע שעה זה הרבה זמן. אבל כמו שהכי נצרת נראית, כמו שמכבי פתח תקווה נראית, קשה להאמין שמכבי הכי נצרת יכולה לכבוש בזמן הזה שני שערים. שבתאי. על הבקר. טוב מאוד, אלי חטיב. הנה אלי. הנה אלי בועט. מי שרוצה לקחת את המשחק עליו, זה לא ילך. ביתה לא מדויקת בלשון המעטה של אלי חטיב. חילוף באחי נצרת, מספר 7, סלח מואמן, מחליף את בזיה. סלח מואמן. סלח מואמן, מספר 7, במקום בזיה, מספר 99 שכבר בחוץ. הנה עכשיו ההזדמנות. כדור חופשי לאחי נצרת. של תאי בריבו, הנה אבל יהיה לבדה עכשיו, הנה הוא מוסר את הכדור קדימה טוב לבריבו, האם בריבו מגיע? אבטח מגיע קודם, שטראוס בועט, מאבד, לידור כהן, תאי בריבו, חשב שאין שחקן, יכול להסתובב ולבעוט, אבל הבלם אבטח מגיע ומחלץ פה שער כמעט בוודאות לזכותה של מכבי פתח תקווה, חוט בקדימה, אלי חטיב. Hey!
זורקי. עוד הרחקה של פלשר, מגיע עד טי בריבו, חייב לקבל עזרה טי, עושה את הכדור ללידור. בר ערד, אחורה לפלשר, שחקת בשקט מכבי פתח תקווה עם יתרון 2-0, אין לה מה להיות מודאגת, קצת יותר מ-10 דקות לתוספת הזמן. שערים של גיא חדידה וליאל אבדה. טוויטו. הנה לידור כהן, תנו לו שטח, הוא עושה שמות. הנה לידור. מעלה את הכדור לתור הרחבה, לא מגיע ליאל אבדה. עכשיו הוא רץ ולוקח את הכדור. מוסר את הכדור אחורה לתומר לוי. ותומר הולך קדימה. בבייב, בר ערד. הכל מההתחלה בשקט. יצא רוח מהמפרשים למכבי אחי נצרת. ב-1-0 עוד ניסו, 2-0 זה כבר קשה. טוויטו. בר ערד. בבייב. בבייב מתקדם. פס! פס! יופי! פס! פס! שוב מההתחלה עם הבלמים, דנינו. ליאל אבדה. פס! יופי! פס! יופי דנינו! ריבו מוריד. בבייב מאבד. על הבקר. זהו, אלי חטיב. שוב על הבקר. כאן שב-1-0 נגח לקורה והייתה הזדמנות פנטסטית להשוות את התוצאה. הנה על הבקר, מסתובב, מאבד. אבל מגיע חוטבה, עליו לידור כהן. הרחקה של פלשר, כדור חוץ לזכותה של אחי נצרת. קרוב לדגל הקרן. עוד פעם שחקן של מכבי פתח תקווה עם השרירים. כל הזמן מסמן דקל צינו השופט על השעון, שכל נפילה של מכבי פתח תקווה העניין הזה יילקח בחשבון. שבתאי לחוטבה, מאבד ללידור כהן. משחק גדול יש היום ללידור כהן. ספואן חילואה לעיגול האמצע, יוציא התקפה של מכבי אחי נצרת, שמאלה לסרל. מנסה לבוזורגי, האם זה חזק מדי, עליו דנינו, נותן לכדור לצאת חוץ למכבי פתח תקווה. יוסי גינזבורג איתה ייקח את הכדור מקו 5 מטרים למכבי פתח תקווה, כדור גבוה לעברו של טי בריבו, לא מגיע, שבתאי נוגח, הכדור מגיע לבבייב, והכדור עכשיו אצל בר ערד. פלשר, שמאלה לטוויטו, על הקו ללידור. חוטבה מוסר אחורה לבלם בושנק. שמאלה לבלם השני לאבדח. שראל, ניף שראל. ספון חילו, מתקדם. כדור טוב ימינה לעברו של אלי חטיב. חוטבה מקבל. על הבקר, מסתובב על הבקר. הנה הוא מוסר את הכדור לחילו. חילו בועט לחוץ. יש לו בעיטות, הוא ניסה כמה פעמים במשחק, וכל הבעיטות שלו קרובות מאוד לקורת השער. ספואן חילו. חילוף השלישי והאחרון במכבי פתח תקווה, דוידוב. עידו דוידוב. במקום... חילוף! במקום לידור כהן. פנטסטי היה לידור כהן היום.
מספר 18, עידו דודוב. לידור כהן, לפי החוקים החדשים, לא יכול לצאת עכשיו עד עמדת החילופים, איפה שעומד השופט הרביעי, במקום הקרוב, לקו החוץ, ואכן לידור כהן יוצא מהצד השני של המגרש. משחק נהדר ללידור כהן. בישול גם אדיר לליאל הבדה בשער השני, הנגיחת ראש השאירה אותו לבד מול השוער, שקבעה 2-0 למכבי פתח תקווה. פחות משש דקות לתוספת הזמן, הרחקה של דנינו. חוטבה. ספואן חילו. שמאלה לסרל. על הבקר, נכנס טוב למשחק. הוא בהחלט עושה עבודה טובה, שחקן התקפה הזה של אחי נצרת מאז שנכנס. סלח מוהמן, מספר 7 של אחי נצרת מנסה, אבל הכדור הוא כדור חוץ לזכותה של מכבי אחי נצרת. הנה מוהמן, מחזיר לסראל, שוב מוהמן, אחורה לאבדח. אבדח לבושנק. אלי חטיב. מוסר לאבדח. שמאלה מחכה לכדור שראל. וגם מואמן שם, אבל הוא לא מוסר לו. מוסר ליובל שבתאי, מסתובב יובל. על הבקר. שראל. מואמן. ספואן חילו. איזה איבוד כדור. דודוב מחכה לכדור, ודודוב טרי לגמרי, הוא יכול ללכת עם המהירות עד השער. הנה הוא מכניס את טייבה ריבו, טייבה ריבו! עצירה של שטראוס. איזה התקפה יפה של דודוב, חוטף כדור, הולך הרבה מאוד. מוסר גם טוב לטייבה ריבו, אבל טייבה ריבו יוצא לקראתו השוער רם שטראוס. וזה קרן לזכותה של מכבי פתח תקווה, 4 דקות לתוספת הזמן. לידור כהן קבל את התשואות המגיעות לו, היה נהדר היום במשחק. היה פצוע הרבה מאוד זמן, פציעה בגב התחתון, היה התקשה ממש ללכת, חזר, ואם הוא חזר כמו שהוא חזר היום, אז הוא חזר מצוין. בריא ושלם. ברארד בא לקבל את הכדור הקרן, קרן קצרה מטוויטו, נראה ממה זה מה שהם עושים. הנה בר ארד, מכניס את הכדור לדודוב, דודוב מסתובב לתוך הרחבה, דודוב מוציא כדור, מגיע, לא מגיע, מגיע שטראוס דווקא בשוער, מקדים את ליאל הבדה, זה שנתן לו את השער השני. בועט הכדור חזק שטראוס, דנינו עם הראש, פאול, עבירה, עבירה של אלה בקר, כרטיס צהוב, עבירה על דנינו הבלם, נכנס בו בצורה לא ספורטיבית, ראינו את זה. על הבקר בדנינו, עוד פציעה שתיקח לנו עוד קצת זמן בתוספת הזמן, כי זה מה שסימן דקל צינו, שכל פציעה הוא לוקח את הזמן הזה, ולא משנה התוצאה, וגם אם זה פגיעת ראש, אז חייבים לעצור בכל מקרה. דודוב נכנס טוב למשחק, הנה ליאל הבדה, שוב דודוב, בריבו! אחד נכנס בתוך השני, בערד מנסה פצצה מרחוק. מקפיץ את הכדור לליאל הבדה, אבל הוא לא יכול בראש עם שראל, שראל גבוה ממנו חוץ למכבי פתח תקווה. לקרן ליאל, לשמה, תומר, קח כדור קדימה, תומר, ינאימי, קח כדור קדימה. תומר, קח את הכדור קדימה.
ילדים מפגרים פה? ילדים מפגרים פה? חוץ למכבי פתח תקווה, תומר לוי. חמש דקות תוספת זמן. מעכשיו ניקח חמש דקות. 2-0 מכבי פתח תקווה. מכבי פתח תקווה, אני יכול לקחת את הסיכון ולומר שתנצח את המשחק הזה. מעכשיו חמש דקות. ראינו לא מעט פציעות של שחקני מכבי פתח תקווה. השופט חייב לקחת את הזמן הזה. היו לנו גם חילופים. מעכשיו חמש דקות. חופשי של דודי טוויטו לבוא של בריבו, בריבו משתלט בר ערד דודו שוב טאי טוב מאוד מקבל חזרה עכשיו מדודו טאי בריבו בצד שמאל חוץ למכבי פתח תקווה יש להם את כל הזמן שבעולם להעביר את הכדורי חוץ האלה 2-0 שערים של חדידה בדקה העשירית וליאל אבדה בדקה 76 ליאל אבדה הוא זה שהחליף את חדידה כובש השער הראשון והמחליף שלו כבש את השער השני 2-0 מכבי פתח תקווה חזקה מאוד במקום הראשון ולא שום הפסד אחרי 13 משחקים היא העולה שלנו לליגת העל כמעט בוודאות כדור מקו 5 מטרים בזכותה של אחי נצרת 4 דקות נותרו לנו לתוספת סיום המשחק כולו רם שטראוס ייקח את הכדור, כדור ארוך לראש של מואמן, גוד כדור, פלשר, דודוב, בבייב, הנה ליאל אבדה נכנס לאמצע, מוסר את הכדור לתומר לוי, לא מדויקת עכשיו מכבי פתח תקווה, יוצא מהשאר גינסבורג השוער, מבקש ממנו דנינו טיפת רחוק, הנה זה מה שהוא עושה לכיוונו של טאי בריבו. מצליח לנגוח, אבל הכדור מגיע לחוטבא. הנה, פגיעת ראש. כמעט שכחנו, שמענו את הכרוז של מכבי פתח תקווה, קבוצת הנוער, אלופת ישראל, משחקת במוקדמות גביע ליגת האלופות של מייצגת הכדורגל הישראלי. ביום רביעי כאן בשעות הצהריים מול רן הצרפתית, אלופת צרפת. כן, אנחנו קרבים לסיום, שתי דקות לתוספת, אולי עכשיו הפציעה הזאת של טאי בריבו שוב תוסיף לנו עוד איזה דקה. נהיה עם ההתקפה של אחי נצרת, אנחנו לקראת הסיום, 2-0 מכבי פתח תקווה, לא אמורים להיות כאן דברים משונים. הנה על הבקר, כדור מגיע לעברו של גינסבורג.
גיא לוזון עדיין יושב ונותן שם הסברים, כאילו המשחק לא עומד להסתיים, כאילו אנחנו בדקה הראשונה. כל דקה חשובה למאמן הזה. בואו נראה את חוט במריץ קדימה עכשיו את אלי חטיב. עליו טוויטו, אבל פלשר שם רגל. חוץ לזכותה של מכבי אחי נצרת. חוט בא, על הבקר, אלי חטיב. יובל שבתאי. גלישה שם יש לי בשבתאי. עכשיו הוא מוסר שמאל הטוב למואמן, מספר 7 של אחי נצרת. אולי יעשה משהו ויקטין את התוצאה. מוסר אחורה לשראל. הנה הגבעה של שראל. על הבקר, כמה נמוך, אבל מקודם נגח לקורה. עכשיו מגיע לצד השני, אלי חטיב. אלי חטיב. מנסה לעבור. הנה הוא מרים את הכדור לתוך הרחבה. בוזורגי לא מגיע. מגיע מואמן. מואמן מוריד לבוזורגי. והכדור קרן, קרן לזכותה של אחי נצרת. חצי דקה על הטיפול בראש. עוד הפעם שחקן על הקרקע. חצי דקה. כל זמן כזה. זה שופט חכם, רואה ששחקנים נפצעים. אנחנו כבר 5 דקות בתוספת זמן, והתוצאה המוכרעת שורק לסיום. החשיכה ירדה לפתח תקווה כבר מזמן. הנה הקרן של אלי חטיב, נגיחה החוצה, חוטבה, על הבקר. הנה בקר בתוך הרחבה עשה את זה יפה מאוד, קרן למכבי אחי נצרת. יאללה דקל צינו, כולם פה רוצים קידוש ולבוא כמו מלאכים הביתה, אין לנו זמן לדברים האלה. בואו נראה את הקרן אולי האחרונה במשחק. 2-0 מכבי פתח תקווה תנצח כנראה, או שעכשיו יהיה שער מצמק ואז יסתיים המשחק. נראה את אלי חטיב. הנה הקרן שלו, לא מספיק חזקה. שריקת סיום! מכבי פתח תקווה, מוליכת הטבלה. הייתה עם 30 נקודות, עכשיו עם 33 נקודות. 10 ניצחונות ו3 תוצאות תיקו. מאזן פשוט מדהים לקבוצה הזאת בדרך הבטוחה לליגת העל. שערים של חדידה בדקה העשירית. וליאל עבדה בדקה 76 קבעו 2-0 מכבי פתח תקווה על מכבי אחי נצרת. זהו, אני רוצה להודות לצוות שהיה איתנו כאן. אני משה פרימו אומר לכם שבת שלום.